לימיניתה. מי זה דוד חום? מי זה דוד חום? מי זה דוד חום בכלל? יש לה בעל חומץ, גזר פרצה חופר, בעל אופניים וגר בירושלים. דוד מאוד מצחיק למרות שהוא מציק, גם יש לו משקפיים, זה הדוד אפרים. ומי זה דוד חום? מי זה דוד חום? מי זה דוד חום בכלל? מי זה דוד חום? מי זה דוד חום? מי זה דוד חום בכלל? מה עושים כשהחיים שותים סירופ טעים, סירופ קסמים שהכל מעלה? מה עושים כשהחיים שותים סירופ טעים, סירופ טעים שהכל מעלים? פותחים בגדול ושותים את הכל, את כל הכפית עד הסוף. מיד מרגישים שינוי כה נעים, מתחילים להבריא סוף על סוף. מה עושים כשהחיים שותים סירופ טעים, סירופ קסמים שהכל מעלה? מה עושים כשהחיים שותים סירופ טעים, סירופ טעים שהכל מעלים? ואם הוא קצת בא אז מותר ואפשר לדמיין שזה טעם אחר. לידה תפעלים את הראש להפעיל, זו אולי סוכריה על בקר. מה עושים כשחולים? שותים סירופ טעים, סירופ קסמים שהכל מעלה. מה עושים כשחולים? שותים סירופ טעים, סירופ טעים שהכל מעלים. מה עושים כשהחולים שותים סירופ טעים, סירופ קסמים שהכל מעלה? מה עושים כשהחולים שותים סירופ טעים, סירופ טעים שהכל מעלים? ממי. יוטה ושחדש. משפחת שבת, איזו משפחה? משפחת שבת, נשאר ושמחה. משפחת שבת, רחוב שולה עולה. עם משפחת שבת, אתה כנראה חולה. חולה? לא, מה פתאום חולה? חולה. זו אני כן, דודה נזלת, התעוררתי. דודה נאצלת. מרוב אבתי, אני פותלת, כן אם תתעטשת על כל מה שתבקש. ובא לך חולה וכולי. משפחת שבת, איזו משפחה? משפחת שבת, נושם ושמחה. משפחת שבת, רחוב שולה עולה. עם משפחת שבת, אתה כנראה חולה. לא חולה, עולה. כן, כן, לזה התכוונתי. עולה. קטע לי, ומדוזלת, טוב או רע לי, החום עלה לי, זה נפלא לי, עכשיו הוא קל לי. איזו משפחה כה מאושרת ושמחה, עולה. משפחת שבת, איזו משפחה? משפחת שבת, נושם ושמחה. משפחת שבת, רחוב שולה עולה. עם משפחת שבת, אתה כנראה חולה. מהמם. רח רח רח, חזק חזק, בום בום בום, רח רח רח. יופי, זה הצליח לנו. הדוד כאב ראש כאן. בום בום בום, בום בום בום, רח רח רח, רח רח רח, בום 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 רח, רח.
אוי יופי גברת, אני רואה שאת מגרנה בא לבקר אותה. בפטישים, בקהל עם הפטישים. אם אני קצת מתעטש, אין סיבה להתייאש. אם אני מרגיש חלש, לא צריך לומר. פה אתה יכול ללכת כבר לקחת בנייה ולסכם באוזן במיטה, לבדוק כל מה שאתה משאיר, נכון לקחת פה. איזה כיף להיות חולים.